You don't know. אתה לא יודע. לא יודע. What this means to me. כשמדברים על הכוח של הכדורגל, מתכוונים לרגעים נדירים כאלו. רגעים בהם המשחק הופך משני, והכדורגלן הופך ליצור בשר ודם, עם לב פועם, שגורם לנשימה שלך להיעצר. Vamos jogar, vamos jogar, hermano! כשלאנדרו סימיוני התקבל אתמול בכבוד מלכים בטרנר, הניצחון של הפועל באר שבע כבר הובטח, לפחות במובן הרגשי. כשאצטדיון שלם עומד ומכבד שחקן שמעטים שמעו עליו מחוץ לעיר, זה משדר את העוצמה של המשחק, המועדון ושל הקהל, שבמקרה הזה שיחק תפקיד מרכזי בהגשמת חלום. All my life, I'll never forget this moment with you. Forever, הפועל באר שבע! I love you! I love you forever! אני אוהב אותה! אני אוהב אותה! סימיוני, סימיוני, עולה, עולה, עולה. שום דבר לא היה יכול להכין את החלוץ הברזילאי בן ה-42 לחוויה שתצפה לו. כבר בשדה התעופה, האוהדים מעמותת וסרמיליה, שאספו עבור הגעתו כ-20,000 שקלים בקמפיין מימון המונים, דאגו שירגיש בבית. הוא המשיך לעקוב, נשאר אוהד, ומתרגש ביחד איתנו אחרי ניצחונות גדולים. אז היה חשוב להביא אותו ולהגשים לו את החלום הזה. זה היה אחד החלומות שלו לבקר באצטדיון טרנר. 6 years ago. And get a fat shaman. מסע הקסם בארץ הקודש המשיך כשהגיע לראשונה לאצטדיון טרנר. חזיון אותו הכיר רק מהתקצירים שראה באינטרנט. אבל רק כשפגש לראשונה אחרי 6 שנים את החברים לשעבר, אסימון נפל באמת. התרגשתי גם, לא יכלתי לעצור את הדמעות, הוא גם בכה פשוט. חזרתי, אמרתי לאשתי שלא חשבתי שאני אגיב ככה, אבל פשוט מדהים, פשוט מדהים. ולראות אותו על הכיסא נורא קשה. אבל אתה רואה גם עכשיו, הוא חיובי, חייכן ו... המון השתנה מאז שסימיוני כיכב בבירת הנגב בליגה הלאומית בין 2007 ל-2009. המזל שבאר שבע השתפר מאז שאלונה ברקת במועדון, ואת וסרמיל המיושן החליף טוטו טרנר החדיש. לסימיוני לעומת זאת נגמר המזל, כשאוטובוס התנגש באופנוע שלו בברזיל לפני 6 שנים, והשאיר אותו מרותק לכיסא גלגלים. They play in Belgium, Japan, in China, in Germany, in Israel. But why is Israel? I almost 35, 34 years old. My end of, almost end of career. Why it becomes so special here? I don't know. I think something for the high prepares for us. I can't explain. On the line. Down here. Usually when I'm training during the week, I take free kicks from long distance, you know? And they ask Yahamin, says, oh, Simeone, why so long? And then in the game, we have 30 meters fall for free kick. And then I score, and boom, the ball over there. Wow, in the angle. And then I remember Asi come to me and say, Asimi, now I know. Yeah. It's a salto. What is the most special goal that he scored in? Today, I think. כשסימיוני הגיע לטרנר, זה הרגיש כאילו עיר שלמה רוצה לחבק את השחקן שכבש כאן 15 שערים. אוהדים, שחקנים, בעליב. You still here. I'm still here. That's important. That's important. We are here. We can hug each other. We can hug each other and say, יאללה הפועל, forever hand. He asked if you have a paramedic here. Yes, we do, but he will be fine. We'll make sure he's going to be fine. I hope so. He will be fine. הטקס שאכלו הקבוצה לפני משחק העונה מול מכבי תל אביב היה שיא הביקור. לראשונה עמד על הדשא לעיני אצטדיון מלא, וחווה מקרוב את קפיצת המדרגה שעשה המועדון מאז שעזר. Play luck. Wow.
well, man. I play here inside. Like, two. Yeah, man, five minutes. Look, man. ואם תרצו להבין למה דווקא סימיוני נכנס עמוק כל כך ללב של כל כך הרבה באר שבעים, מספיק לראות את המעבר שהפך משחקן עבר לאוהד מספר אחת של הקבוצה. איפה בוזגלו? Look at the free kick. That's the ball for you, man. Hey! Everything here, I know I have a little bit of my finger here. little bit, קצת. הסיפור האנושי הזה לא היה יכול להסתיים אחרת. יש! ניצחון למועדון במשחק העונה, ניצחון לאתוס שלו כשהפגין גדלות נפש, בעיקר לאוהדים שגרמו לשחקן כמעט נשכח להרגיש על גג העולם. אני חושב שבעצם ההגעה שלו בכלל, לעיר באר שבע, נתן גם אנרגיות לשחקנים. זה מראה את העוצמות של המועדון, מראה את העוצמות של סימיוני, כמה שהיה לו קסם וכמה שאהבו אותו. זה אומנם הסתיים רק בשלוש נקודות, אבל בלילה הזה כולם כבר הרגישו אלופים. אם אני אמור עכשיו, אני אמור עכשיו. עד שכבר למדתי לאהוב, עד שכבר למדתי לאהוב, פתאום נסגרת עד שפתחתי את הטוב כבר לא שומרת עד שנסעתי על כפיי עד שהתרפת את לילותיי עכשיו וכבר לא